אנחנו נשחק עכשיו קרב השנה, תראו אותי. תראו. זה, הנה המחשב, רואים? אנחנו רוצים שנייה להפסקת שירותים, ביי. אוקיי, המשכנו. זה קרב השנה 3. אתם רואים את הלודינג. אני מחכה שזה יסיים להגיד לודינג. ואז ככה אנחנו נוכל לשחק. שנייה, עוד מעט חוזרים. חברים, נצטרך לשחק משחק אחר. זה פשוט לא עולה לי, אז חכו נשים משחק אחר. הנה חזרנו עם משחק חדש. קוואקווה דה לאומה, הקוואקווה של בובספורד. הנה, תראו. אני אראה לכם מה צריך לבחור. אנחנו צריכים לבחור משהו מפה. אני אבחר את זה, ג'רפיש. אחרי זה נבחר את המרית ואת פלנקטון ואת פטריק. תראו, זה מה שיצא. מי שיכול לתרגם לי את זה בתגובות, אז שיגיד לי, ואולי אני אתן לו ציון 100. אוקיי, ביי.